נשאל לכל אחד, אני רואה שאין משמעות, אין משמעות, אני לא עושה כלום, אני לא עושה כלום, אני חסד עיקר. שתי תשובות. תשובה ראשונה אומרת שכל השאלה הזאת נובעת מכך שאתה מבדיל בין אחדות לנפרדות. אתה אומר, אחדות פירושו שאין הבדל, נפרדות שיש הבדל, ואם אני באחדות, אז למה שאין בנפרדות? לא מסתדר. ומה שאני אומר בסוף, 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 זה שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, שאתה יכול להגיד לכל אחד, ויכול בו זמנית להגיד לא הכל אחד. בו זמנית. בו זמנית להגיד כזה דבר. עכשיו, אם אתה נמצא במצב תודעתי, שאתה גם מסוגל להבין שאין הבדל, ואתה גם מסוגל לרצות משהו יותר משהו אחר, אז ממילא אין שאלה. אם לסבתא היו גלגלים, והיא הייתה מצליחה גם לעמוד במקום וגם לנסוע, אז לא הייתה שאלה למה היא נוסעת או למה היא עומדת, נכון? את שואלת מתוך פרספקטיבה שאומרת, יש את האחד, ויש את הנפרדות. אז אם אני פה, למה שאני אהיה פה? נכון? תשובה, באמת את צודקת, אי אפשר גם פה וגם פה. אי אפשר באמת, נכון? אבל אני אומר משהו אחר. אני אומר שיש אחדות, שבה אין הבדל בין אני נעה לבין אני עומדת. אז יכול להיות שאת נעה ואת חובה שאת עומדת, יכול להיות שאת עומדת ואת חובה שאת נעה. אם היית במצב תודעתי שמבחינתך הזמן נע אבל בו זמנית הוא באותו רגע, אז אתה יכול להיות גם בחוויה שאירועים קורים, וגם בחוויה שהם לא קורים בו זמנית, וזה לא משנה לכם אם קורים או לא קורים, כי זה אחד. זה תשובה ראשונה, שבעצם אומרת שנכון, מצד השאלה שאומרת שאחדות זה פה ונפרדות זה פה, נכון, אז אתה לא יכול גם לגם. אבל אני מדבר על אחדות אחרת, שאומרת שהאחדות הזאת והנפרדות הזאת הם אחד, אז אתה יכול גם לגם. זה תשובה א'. תשובה ב', בהנחה שנאמר שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, נניח שכן יש הבדל, נניח שלנוח זה דבר אחד ולעבוד זה דבר הפוך, נניח שיש הבדל, אף על פי כן, אם אתה מצליח לנוח לגמרי, אז אין לך שום בעיה מזה שאתה לא עובד. בן אדם אומר, אני מתקרב לאחדות, ורע לי עם זה שאני באחדות. אבל רע לך רק כי אתה לא כל כולך באחדות. כשבן אדם אומר, אני איבדתי את המשמעות ואני בדיכאון, זה בגלל שהוא לא לגמרי באחדות, כי הוא עדיין לא טוב לו דיכאון, כי לא טוב לו להתבדל, כי הדברים האלה לא טובים לו. אבל אם אתה תהיה באחדות לגמרי, מה זאת אומרת לגמרי? שבאמת הכל טוב לך. דיכאון טוב לך, כעס טוב לך, עצבים טוב לך, שמחה טוב לך, הכל טוב לך. אז אין בזה שום בעיה. ואף על פי כן אני אומר, שזה עדיין נקרא אחדות שהיא לא שלמה. קודם כל כעיקרון, אם נותנים לך דיל, נותנים לך פטור מכל הרצונות שלך, ובתמורה משחררים אותך מכל העיסוקים שלך. אז את אמורה לרצות את זה. תן איפה, איפה, איפה עושים? יש פה מלא אנשים עכשיו היו חותמים על הכרטיס. אתה משחרר אותם. מה, סגנון הזריקה? אני רוצה להגיד לך. שנייה, שנייה, שנייה. כי את אומרת, את אומרת, כן, אבל אם אני אשתחרר מזה, אני אחווה ריקנות. נכון? אני אחווה ריקנות, תסכול, שלא מתקדמת, שלא מתפתחת, שלא. אני אבל בעסקת חבילה, גם אני מרחם עליהם, אבל בעסקה יש משהו יותר גדול. אנחנו בעסקה נותנים לך להביא אותך למצב שגם שיעמום זה מושלם בעינייך, שגם תסכול זה מושלם בעינייך, שהכל מושלם בעינייך. שמבחינתך את מסוגלת... עובדה שזה לא ככה, עובדה שאנשים כן חושבים. אני אמרתי שזה ככה. את שמעת אותי אומרת שזה ככה. אז רגע, טבע האדם הוא לא להיות באחדות בעצם. טבע האדם הוא... טבע האדם זה לא להיות באחדות, אבל לחפש אותה. כי אם הוא לא מחפש אותה, הוא לא סובל מלכתחילה. הטבע שלו זה עובד כדי לנוח. אתה עובד כדי לנוח, אתה אוכל כדי לא להיות רעב, אתה תמיד מחפש בסוף את האחד. וזה הטבע של האדם, לחפש את האחדות ולא להיות שם. אני עכשיו יכול להגיד משהו? ככה, נגיד דרך כלל בן אדם, אוקיי, הוא רוצה לקנות טלוויזיה. שיש לך טלוויזיה, ממה אתה נהנה? מזה שכרגע אין לך רצון לרצות טלוויזיה. זה הנה האמיתית, שאין רצון, זה שיא ענה. כי אתה נהנה, וואי, איזה כיף. בן אדם רוצה כסף, פתאום יש לו כסף, מה הוא נהנה? שאין לו את הרצון הזה לרצות כסף. נחת. זה לא כל כך נכון. זה לא כל כך נכון. למה? זה לא כל כך נכון. אז מה יקרה? אתה בדיכאון. למה אתה בדיכאון? אתה לא... מה זה דיכאון? אין לך רצון. כשאתה אומר דיכאון, זאת אומרת, אני רוצה משהו והוא לא קורה. לא נכון, אני רוצה משהו כרגע, וזה עושה לי מאוד טוב לרצות את זה. כי זה מעורר אותי, אני קמה בבוקר, הנה עוד שלב אני אעשה בשביל... אז אני אומר שזה הסבב שלך. כשאני מגיעה לסוף ועושה וי, אז אני פתאום כאילו... נכון, נכון, נכון. אבל בואי נעצור, בואי נעצור. לרצות זה דווקא להפך, זה מעורר, זה חיות. הבנו, הבנו, עכשיו נעשים שלך.
לא, לא, היא לא משלמת שום מחיר, היא משלמת מחיר, אבל זה טוב לה לשלם את המחיר. עכשיו תקשיבי שנייה אחת. את אומרת דבר פשוט. שאת מניסיונך האישית בחיים יודעת, שהרבה פעמים כשאת מצליחה להשיג את המטרה שלך, את נכנסת לדיכאון, את אומרת, אה, משעמם לי, רע לי, אני חייבת מטרה חדשה. נכון. אבל מה זה אומר? ואז אתה אומר לי, שאם אני אפטר מהרצון, אז יהיה לי יותר טוב, אוקיי? עכשיו, בואי נגיד את לדוגמה, סיימת משהו, ואז את מרגישה ריקנות, כאילו. אין לי, אין לי לאיפה לשאוף, נכון? נכון. ומה זה אומר? ואז את מרגישה דיכאון, ריקנות, אין לי חשב לקום בבוקר, משעמם לי, נכון? אבל ממה זה נובע? מכך שיש לך רצון אחר. אם לא היה לך שום רצון, אז לא היה לך, לא היית יכולה לסבול. הסבל נובע מכך שאת השתחררת מרצון אחד, נגיד לדוגמה בן אדם רוצה לעשות תואר ראשון. אז הוא מסיים את התואר, אז הוא מרגיש, כאילו סוג של ריקנות, מהצד שכאילו הוא סיים עכשיו את העיסוק. בסדר? עכשיו, אבל למה זה נובע? מכך שיש לו עדיין רצון להתקדם לאיפשהו. אבל אם הוא היה מגיע למצב שאין לו שום רצון, שום רצון, נגמר הרצון. זהו, לא רוצה כלום, איך שעושה זה טוב לי, תשאיר. אז זה מעולה? אז זה מעולה, בעיקרון. לא. רע זה לא. מה? רע זה לא. אני לא אומר שזה טוב, עזוב אותי אתה מה טוב, זה לא כל כך נכון. רעתי מה טוב. אני לא אומר שזה טוב, אני מסביר לה שרצון. אני אומר, לא, אתה תעצור. אני אומרת שאין לי רצון, אבל ההגדרה שלי היא לא נכונה, כי בעצם כן יש לי רצון לרצות משהו. את מתכוונת שאין לך רצון, את מתכוונת שהרצון ברמה החיצונית נעלם. אבל בתוכך יש רצון להתחדשות. כן, כן, כן. יש רצון לרצות. אין כאילו, יש רצון למטרה מסוימת. זה לא רצון בכלל. זה לא רצון, אבל אם אין רצון בכלל, לא יכול להיות לך רע. נכון? ואף על פי כן, אז הנה, הבינה. ואף על פי כן, אבל אף על פי כן זה לא השלמות. כי זה היבט של השלמות. כי זה כאילו אין לי שום רצון. זה דבר אחד, זה אחדות שהיא שונה מהנפרדות. יש כאילו אחדות שבו הכל אחד, שאין שום רצון, ויש נפרדות שבו אתה רוצה רצונות שונים. אבל זה עדיין לא אחד. יש אחד יותר גדול, שבו אתה גם יכול להיות בחוויה שאין לך שום רצון, שום רצון. לא רק שאתה לא רוצה לסיים, לא רק שאתה, כאילו שום שום רצון. זה סוג של חוויית שלמות. אין לך רצון, עצרת. כמו תחשבי, הזמן עצר מלכת, נגמר הרצון, ובו זמנית אתה גם רוצה רצונות. בו זמנית, כאחד. וזה השלמות. הבנת? על ידי הספר. עכשיו תסבירי מה הבנת. מה הבנת? תסבירי. תחזרי על השאלה ותסבירי מה הייתה התשובה. אני שאלתי איך ממשיכים לרצות ברגע שמגיעים למחשבה שהכל אחד. אוקיי. אם הכל אחד, זה טוב ורע, זה לא משנה. אני אז בעצם... מה הבנת? בוא נשאלה, מה הבנת מה שדיברנו? אז הבנתי ש... את יצאת מנקודת הנחה שאומרת ש... שאומרת שאם אני לא רוצה שום דבר, אני מלוקת. נכון. ולמה זה לא נכון לוגית? כי... לוגית זה לא נכון כי כשאני מגדירה שאני לא רוצה שום דבר, זה לא בעצם אני לא רוצה שום דבר. זה אני... אין לי מטרה ספציפית, אבל אני, יש רצון מתחת לזה, שזה רצון בעצם לרצות משהו. לרצות מטרה ספציפית, לרצות להתחדש, לרצות שינוי, לרצות... ואז הרצון הזה הוא מה שגורם לי לדיכאון, לא החוסר רצון. כי כשאני חסרת רצון, אז אני מאושרת. לא, אז הנה, לא, את לא מאושרת. אז אני כאילו... חסרת רצון, לא יודע, אני לא מגדיר מאושרת. לא טוב ולא רע, בסדר? אל תגדיר מאושרת. לא יודע, אל תגדיר אתה. לא יודע, אל תגדיר. לא יודע, מאושרת. הרגע הרגיל את לא יכולה להרגיש, את גם לא יכולה להיות מאושרת. מאושרת זה מתי בן אדם מאושר, שהרצון שלו מתמלא, אבל אין לך רצון, אז אתה גם לא יכול להיות מאושר. בסדר? בניוטרל כזה. כן, כאילו, בכלום. עכשיו, אבל מה אני הוספתי ואמרתי? שכל זה נכון, אם נאמר שיש הבדל בין אחדות לנפרדות. אבל אם יש לך שכל עוד יותר גדול, שאתה מבין שזה אחד מוחלט, שאין הבדל, אז אתה יכול להיות גם וגם.